תראה מה יש פה? טוב אחי, יאללה. איפה האזיקים? קיצר, אנחנו פה, יום שישי, ה-26 לאוגוסט 2011, מסיבת רווקים ליוני, מתכננים פה חטיפה מטורפת, משהו לפנים. יפה, יפה. בן! בוא תרד עם הציוד מסכות, אני רוצה לראות מה יש. אחי, צריך תיעוד של הכל. רגע, מה אני אעשה למטה אבל, אחי? מה אני אעשה למטה? מה זה? מה זאת אומרת? טוב שלא אני אלך איך שאני, אני צריך עוד כיסוי. יאללה, בוא תלביש אותי. שים על זה? שים אחי, שים לי, אני צריך מלבישה. בן זונה אחי, זה מה שרציתי. איך נוסעים? הלו, רגע. זה בסדר, אני מביא מזדה, חמישתנו באוטו, ואז תום, ואז רועי עובר אחרי זה לאוטו של רון. אין לא שותה, אין דברים כאלה, לא. אני שותה כאילו קצת, אחי, לא? נשמע מה לך, תעשה לבן אחי. כן אחי, שותה קצת, אתה יודע, הכי לך, אני צריך לעשות את זה. 9:35 יוצאים, 9:40 הוא לוקחים את יוני, צריך להיות לא, זה מה שצריך שרון יענה לי, הוא לא עונה לי אמרתי. אחי, מה עושים, אחי? לא, יכול להיות שהוא ליד יוני. מה תפקיד? תפקיד, רצים שטויות, מסתערים עליו? לא רצים, באים למדבר, עולים כולם בשיירה, שזה יפה שמסתערים. יש למישהו עלה? איזה חבל שלא באתי עם האוטו של אבא שלי. אלה חזקים, אתם בחורים חזקים, אתם רגליים, סבבה? יש לי על הבייסבול. וכשנכנסים שנייה, שאתה אומר... תביא, יהיה לך רגליים בבטן, לא רואים סימנים. אתה אומר ששניהם חזקים עם רגליים, ושניכם ידיים. מה, חלש? לא, אתה יש לך תפקיד הכי חשוב, אתה יש לך ראש וזוג. הראש, אחי, זוג, זה בכל דברים שלכם. הכי חזק הולך על הראש. צלחי בנאדם שניכם רגליים, אני ובן ידיים, אתה עוזק, בסדר? אתה טוב בלעזוב? מעולה. עכשיו דבר נוסף נכנסים לאוטו. נכנסים לאוטו. נאדם, אתה נכנס לאוטו. יוני לידך ובן סוגר את הכוח. צלחי קדימה ואני נועם, בסדר? רועי הולך לאוטו. הפכנו להיות לגיטימיים. זה בעיניים צריך את זה. כל אחד יספר לי עכשיו מה הוא הולך לעשות ליוני כשהוא רואה אותו עכשיו. אני הולך, פותחת לו את התחת. הלאה. אני הולך יושב עליו, לא צריך יותר. וואלה, אנה, וואחד יוני אחד, וואחד הומוס אחד, וואלה צ'יפס אחד. וזהו. עכשיו תבין למה אתה תופס את הראש. יאללה צלם. חבר'ה, אנחנו מתחילים פה את המבצע. יש לנו... רגע, יאללה חבר'ה. תעלו נא! في سلام نومة الأبطال واترك حماسة ترد كالزلزال بطلا حييت برغم ألوان الأذى أفلا تموت اليوم كالأبطال لما رحلت تركت خلفك أمة رضعت لبان الثأر منك قديما لما رحلت تركت خلفك أمة رضعت لبان الثأر منك قديما كنت الزعيم وإن طوتك يد الردى سيظل ثأرك في الأنام زعيما سيظل ثأرك في الأنام